פרשת וישלח, אנחנו קוראים את המעשה שהיה עם דינה, ביתו של יעקב. אשר בשכם לקחו אותה ופגעו בה בצורה מאוד קשה, צורה גסה, התגרות שלא מקובלת גם אצל עמים אחרים, לא רק אצל יהודים, של שום עם בן תרבות. וכבר אמרו חז"ל שגדרו עצמם האומות אחרי המבול מהאריות, כמו שרש"י ביאר בסיפור עם אבימלך. כך שלא רק שכם בן חמור, כל אנשי העיר ידעו מה קרה, וכולם לא מיחו, ערו בשתיקה. ככה מדגיש הרמב״ם את הצורה של הסיפור. למה בני יעקב הלכו והרגו את אנשי העיר? הרמב״ן מתווכח איתו כאן בפירוש, ואומר, אין דברים הללו נכונים בעיניי, שאם כן היה יעקב אבינו חייב להיות קודם וזוכה במיתתם. אם אמנם לפי ההלכה היה צריך להרוג את אנשי שכם, יעקב היה הראשון שעושה את זה. כי כל מעשה קנאות אמיתי שצריכים בני אדם לעשות, מן הראוי שגדולי הדור יעשו אותו בעצמם. ואם הם אינם עושים אותו, אז זה סימן שזה לא מעשה מצווה. ככה טוען הרמב"ן כנגד הרמב"ם. אנחנו קוראים לאחר הסיפור, בזמן הסיפור, שמגיע שכם וחמור לדבר עם המשפחה ולבקש את הבת שלהם. יעקב והבנים יושבים והם שומעים את הסיפור, שומעים את הבקשה, ואז יעקב עוד לא ענה, עוד לא דיבר, האחים לא דיברו, שמעון ולוי, שהם היו אז בני 13, הם לקחו את רשות הדיבור לעצמם והציעו את ההצעה שאם אנשי שכם ימולו את עצמם, תבוא הסכמה מצד המשפחה לקרבת משפחה, התחתנות עם אנשי שכם. כמובן שכלל לא היה נכון וכלל לא חשבו לעשות את זה, אלא כמו שכתוב בפסוק, הם עשו את זה במרמה. הרבו במרמה. מה הייתה דעתו של יעקב בנושא? דעתו של יעקב בנושא הייתה שלילית בהחלט. בהחלט. כמו שאנחנו מוצאים אחר כך, שיעקב תוקף אותם. אחרתם אותי ביושב הארץ. אנחנו כאן מתי מעט, בקושי כמה אנשים, רובם ילדים, ישמידו את כולנו. איך עשיתם מעשה כזה? ואנחנו לומדים את דעתו השלילית של יעקב גם מההמשך. לאחר הרבה הרבה שנים, הרבה מאוד שנים, כשכבר הם בני 75, שמעון ולוי, בזמן הסתלקותו של יעקב, כשהוא מכנס את בניו כדי לברך אותם, הוא תוקף אותם בצורה מאוד קשה. שמעון ולוי אחים כלי חמס מחירותיהם. בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם אל תחת כבודי, אחלקם ביעקב אפיצם בישראל. אחרי כל כך הרבה שנים, הוא משתמש בביטויים מאוד קשים. ואנחנו רואים שהוא לא שכח את זה. גם בזמן הרעב, כשלחו להביא אוכל במצרים, ויוסף תפס קודם את שמעון בבית האסורים,
ולאחר מכן הוא לקח גם את בנימין. אנחנו רואים שכשהוא מדבר עם האחים, שהוא שולח אותם שוב לביא אוכל, ושילח לכם את אחיכם אחר ואת בנימין. כלומר, אתם תשחררו הפעם ממצרים את אחיכם אחר ואת בנימין. כותב הרמב"ן, למה לא הזכיר את שמעון? מי זה האחר הזה? זה שמעון. שיגיד, תשחררו את שמעון ואת בנימין. ככה שואל הרמב"ן. והרמב"ן אומר, ציטוט, נראה על דרך הפשט כי לא היה שמעון רצוי לאביו בעבור דבש חם, ולכן לא אמר את שמעון בני ואת בנימין, כי לא יזכירנו בשמו. עברו מאז 22 שנה. 22 שנה. 13 שנה שיוסף היה במצרים. 7 שנות סבא, 12 שנות רב. ביחד 22 שנה. 13 שנה בבית צוהר, אחרי זה שהוא מלך, 7 שנות צבא, 2 שנות רב, 22 שנה. ויעקב עד עכשיו לא מוציא את השם שמעון מהפה שלו. זה ברוגז כבד. אחיכם אחר, בלי להזכיר את שמו, אומר הרמב"ן, תבין עד איפה היה הכעס שמור בליבו על המעשה הזה. ולמה באמת? למה באמת? אז הרמב"ן מסביר כאן בצורה ארוכה מאוד. הצורה. מה הייתה הטענה? המעשה היה חפוז. המעשה היה ללא התייעצות. אנשי שכם אמרו את שאמרו, הוא צריך לתת להם ללכת, המשפחה תדון, האבא יאמר את דעתו, תבואו מחר, קבל תשובה, מה בוער? בכלל לא התקיים דיון, לא בין האחים, בכלל לא נשמע את דעתו של האבא. ופתאום הם לוקחים לעצמם את הרשות ואת הסמכות לחרוץ דינים, כשיש להם כוונה ערמומית בלב? נכון, יעקב שמע ולא הגיב. לא בלם אותם לפני המעשה, כי הוא כלל לא חשב שהם הולכים לעשות כזה מעשה. הוא חשב שהם ילכו, יהרגו את שכם, יתגנבו את יחידים, יקחו את הילדה, את דינה, ויבואו. כלל לא עלה בדעתו שיהיה כאן רצח המוני, בדם קר. מבית לבית, הוא כלל לא חשב על דבר כזה, וגם לא האחים, ככה מסביר הרמב"ן. הם הערימו על כולם. וייתכן שהיה כעס ליעקב שערר הפעם על שהרגו אנשי העיר אשר לא חטאו לו, וראוי להם שהרגו את שכם לבדו. וזהו מה שאמר הכתוב, וינו בני יעקב את שכם ואת חמור אביו במרמה. וידברו אשר תימא דינה אחותם, כי כולם הסכימו לדבר לו במרמה בעבור הנבלה שעשה להם. נכון, את שכם היה צריך להניש, וזה היה מוסכם על כולם, על כל האחים, אבל לא מה שקרה אחרי זה. ככה טוען הרמב"ן. על הפסוק ויקחו שני בני יעקב, שמעון ולוי. שואל המדרש, ממשמע שנאמר שמעון ולוי, ידענו שבני יעקב הם, למה אומר הפסוק ויקחו שני בני יעקב, שמעון ולוי? אין עוד אף שמעון ולוי בארץ ישראל. אלא, בני יעקב שלא נטלו עצה מיעקב. וזה מובא כאן בדברי רש"י. אומר הפרשן של המדרש, אף על פי שבני יעקב הם,
לא עשו עצמם אלא כשמעון ולוי, היינו כשאר אנשים שאינם בניו, לפי שלא נטלו יצא ממנו. הם בני יעקב, אבל הם פתאום אוטונומיים, פתאום לא מכירים בסמכות האבא, פתאום הם מוסמכים לתת את חוות דעת המשפחה, את עמדת המשפחה בעצמם, רגע. איפה האבא? בכלל הוא בתמונה. זה אומר המדרש. הם לא עובדים ופועלים כמו בני יעקב, אלא כשני אנשים אנונימיים, שמעון ולוי. כי אפילו המעשה המוצדק ביותר, הנכון ביותר, צריך לפני זה שאלת חכם. בכל מעשה שבן אדם עשה, הוא קודם כל צריך להתייעץ עם הרב. זה אומר פרקי אבות, עשה לך רב, והסתלק מן הספק. דברים פשוטים. ללכת ולהרוג אנשים? לדון דיני נפשות? הלא סנדרין של 23 חכמים גדולים, תלמידי חכמים, צדיקים, הייתה דנה בכובד ראש להרוג בן אדם. ובאותו יום שדנו דיני נפשות לא אכלו כל היום. בריכוז וברצינות שאין לה אח ורע. ולמרות זאת אמרו חז"ל, סנדרין שהרגה בן אדם פעם בשבע שנים, ויש אומרים פעם ב-70 שנה, כבר נקראת קטלנית. עד איפה התורה חסה על הנפש? על הנפש. וכאן שני אנשים, בני 13. לא שואלים את הרב, יש כאן רב. יש כאן אבא. יש כאן גדול הדור. יש יעקב אבינו. אומר המדרש, עצרו את עצמם לא כילדים ולא כאנשים, כלום, לא מכירים. זה כאן האבון החמור שמביא בתגובת שרשרת לעוד הרבה חטאים. ולא זו בלבד שהמעשה בעצמו פסול, כמו שאומר הרמב"ן, כי למה אתם צריכים להרוג את כל העיר? תהרגו אתכם. אלא יש כאן תגובת שרשרת. אתם מסכנים אותנו. אתם מסכנים אותנו. אם אתם גיבורים, תלכו אליכם בעצמכם. אז מה אתם עושים? כך אומרים הפרשנים. אתם מערימים עליהם. כל המדינה יודעת, הם כבר סיפרו לכולם שהגיעה כאן משפחה מאוד עשירה, מרבה כסף, משפחה מאוד חכמה, משם, מהצפון, מחוץ לארץ, מהרם נהריים, ואנחנו מצליחים להתחבר איתם, יהיה בסדר, רק נעשה ברית. כל הגויים יודעים. ומה עכשיו אנחנו מקבלים פנים? לא של גברים. אתה רוצה ללחם? פייר פייט. תגיד לו עכשיו אני יוצא למלחמה. לא. של אנשים פחדנים ומוגי לב, רמאים ונוכלים, שמסוכנים לציבור. אנחנו עכשיו נסומן כאן כאויבי האנושות. מילה זה לא מילה, הבטחה זה לא הבטחה, ברית זה לא ברית, זה מסוכנים לציבור. יחסלו אותנו. ואומנם אומר הרמב"ן כאן שיש סיפורים בספר מלחמות בני יעקב, כי נאספו שכני שכם ועשו עמהם שלוש מלחמות גדולות. ואילולי אביהם שחגר גם הוא כלי מלחמתו ונלחם בם, היו בסכנה כאשר יספר בספר ההוא. כתוב ניצל ניסים וניצלו. כלומר, מה שיעקב צפה אכן התרחש. והיו קרואים לכיליון, כולם ילדים. עם הגדולים שמעון לוי, בני 13, נו כמה אחרים, 7-8, זה כל העסק. אין לו עד אנשים. זה לא כמו אברהם שהיה לו 318 איש, אנשי צבא, חיל גדול, לא כלום. ניסי ניסים. יתר על כן, אחד מפרשני רש"י אומר, אילו אם תיעצו עם יעקב, הוא אולי היה מדבר עם כל העמים מסביב, שהיו ידידים שלו, שוכני הארץ. הם עוד הכירו את הסבא, את אברהם שמינו אותו נשיא אלוקים אתה. הקימו
את יצחק, הם יודעים מי זה יעקב. והוא אומר להם, תשמעו, יש כאן איזה קבוצה, איזה משפחה, איזה שכם, שהם פועלים בדרכי אלימות לא מקובלות. אולי עמי הסביבה היו עושים בהם דין. זאת אומרת, לפני שנועקתים בצעד מלחמתי, התורה אמרה בספר דברים, כי תצור על עיר וקרא תעלה לשלום. מצווה מהתורה. שיוצאים למלחמה, לבדוק לפני כן דרכי שלום. אבל כך לא נעשה. לכן אפילו בדברים פשוטים, אומר השכל הישר, וכמו שאומר משלי, שומע לעיצה חכם. ואדם חכם מתייעץ, בודק, בוחן, ולא פועל בצורה אימפולסיבית, אפילו במה שנוגע רק לו, רק לעצמו. סוף מעשה מחשבה תחילה. קדם לקחו לידם את הזכות ואת הסמכות לפעול כנגד עיר שלמה. את האחריות הנוראה לחיסול כל שבט יעקב. זה מה שהיה צריך בדרך השכל. אם לא הניסים הגדולים שנעשו בזכות תפילת יעקב ובזכות האבות הקדושים. והכל איפה מתחיל? לא שאלו. וכשיעקב מעלה את הטיעון, אתם יודעים מה יהיה עכשיו? השמידו אותנו. הם לא מתחרטים. סליחה אבא, באמת היינו פזיזים, תסלח לנו, יותר לא נעשה כך. לא. הם מתבצרים אחרי העמדה שלהם. הכזונה יעשה את אחותינו? למה אומר הרמב"ן? כי הם רצו לנקום. רצו לנקום בכל העיר. קוראים לזה ענישה סביבתית. זה לא דרך התורה. זה לא דרך המוסר. זה לא הדרך שיעקב אמר להם, לכן הם שתקו. לכן הם שלא שאלו, כי הם ידעו ש... יעקב ישים וטו על מחשבה מתועבת כזאת. לכן גם אחרי עשרות עשרות שנים, ארור הפעם כי אז, לעברתם כי קשת. גם בשעה שאדם הולך למות, למות מתוך רוח טובה, לא. צריכים לתת לבנים את ההבנה מהי דרך האמת בחיים, מהי דרך היהדות. עשה לך רב. במקרה ניצלנו. מחסד השם ניצלנו. בניסים ניצלנו. רגע, בוא נגיד, יעשה כזונה את אחותינו. אז בשביל זה אנחנו צריכים למות כולם? בשביל זה אנחנו צריכים להתאבד עכשיו כולם? כן? לא. תמות נפשי עם פלישתים לא עובד כאן. כלומר, יעקב והרמב"ן מעריך כאן הרבה. בית, הוא מעלה טיעון נוסף הרמב"ן. אולי ישובו אל השם. אולי בואו נמשיך איתם ביחסים טובים. קרה מה שקרה, היה מה שהיה. הם הרי התגיירו כולם. הברית הייתה התגיירות, הם יהודים עכשיו. מה אמרו האחים? כי בני יעקב בעבור שהיו אנשי שכם רשעים ודמם חשוב להם כמים, רצו להינקם מהם בחרב נוקמת, הרגו המלך וכל אנשי עירו כי עבדיו הם ושרים לשמעתו, אין הברית אשר נימולו נחשבת ביניהם למעונה כי היה להחניף לאדוניהם, הם לא ראו בזה גיור אמיתי. הם ראו בזה גיור אינטרסנטי שפעל תחת הלחץ על הבעלבתים של המלך. ויעקב אמר להם, בכאן כי הביאו בסכנה. איך אתם עושים כזה דבר? מה היה? היה. מה יהיה בהמשך? אולי ישובו אל השם והרגו אותם חינם? כי לא יחיו להם כלל. אולי היינו ממשיכים לגור אותם, והיינו מחזירים אותם בתשובה. כמו שהסבא, אברהם החזיר מאות ורבבות בתשובה.
אז מה יצא עכשיו? רטרואקטיבית, הרגתם סתם אנשים. בסדר, בוא נניח שכולם היו רשעים, בוא נניח. בוא נניח שבכך שהם שתקו והעלימו עין מהחטא של שכם, גם הם חייבים איתה. זה מה שהיה היה. אולי בעתיד הם היו חוזרים בתשובה, טוען הרמב"ן, ואז מתברר רטרואקטיבית והרגו אותם חינם כאילו הרגנו כלל. וזהו שאמר כלי חמאס מחירותיהם. מה זה חמאס? חמאס פירושו רוע לב, התנהגות לא מוסרית, זדונית, תוקפנית. כל צורת ההתנהגות שלכם הייתה התנהגות מהסוג הזה. ככה תוקף אותם יעקב. יעקב גם כן ידע מה היה. כל בר דעת, כל אדם בעל תרבות מינימלית לא יכול לבוא על דברים כאלה בשתיקה. אבל יעקב חשב, אני לא חייב להיות השוטר של המדינה. לפי דעת הרמב״ם חייבים איתה. מאה אחוז. אבל זה לא תפקידי להיות השוטר של המדינה כאן. אלוקים יכול להניש את מי שהוא רוצה בצורה הכי טובה. זאת הייתה העמדה של יעקב. כי לא אכפות במות המת, כי אם בשובו מדרכה וחיה, אומר הרמב"ן. יעקב אלו חשבון ארוך טווח. אנחנו באנו לארץ, עולים חדשים, בואו נפתח במדיניות כמו של אברהם, לקרב אנשים. ברגעת אנחנו תדמית כזאת של אנשים רעים, תוקפנים, רוצחים, לא מוסריים, ברור שלא נוכל לקרב אף אחד. לא רק שאנחנו מסכנים את החיים שלנו, בואו היבט אחר. האם אנחנו יכולים כרגע להטיף מוסר לאחרים? לקרב אנשים בתשובה? ודאי שלא. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שרשעים ימותו. רוצה שיחזרו בתשובה. כך אמרה ברוריה לרבי מאיר, שהיו לו שכנים רשעים ורצה להתפלל עליהם שימותו. אמרה לו ברוריה, איתם הוא חטאים מן הארץ ולא חוטאים. תתפלל עליהם שיחזרו בתשובה, וחזרו בתשובה. יש מדרש שכתוב, אסור לו לאדם להתפלל על הרשעים שיסתלקו מן העולם. שאלמלא סלקו הקדוש ברוך הוא לטרח מן העולם, כשהעובד עבודה זרה לא באברהם. זאת אומרת, יש חשבונות של הקדוש ברוך הוא. מה צריך להיות? מביא לנו גדול מאברהם. שהקדוש ברוך הוא אמר לו שהוא הולך להרוג את האנשים המושחתים בעולם. את סדום ועמורה. הוא לא אמר כל הכבוד, אמן. הוא בדיוק הפוך, התחיל להתפלל. שהקדוש ברוך הוא לא יהרוג אותם. כלומר, רואים בהתנהגות של אברהם, שאפילו אנשים אכזריים שלא נברו כמותם, אינו מתפלל שימותו, ולא זו בלבד, כשהוא מתבשר שהם הולכים למות, הוא עומד ומתחנן שלא ימותו. זה הדרך של התורה. לא הדרך של שמעון ולוי. לכן יעקב לא יכול להוציא את המילה שמעון מהפה, אחרי 22 שנה. אחיכם אחר. הוא שומר עליו את הברוגז. למה הוא לא הוכיח אותו? תסתכלו בהתחלת ספר דברים בפירוש רש"י. למה הוא לא הוכיח אותם בזמן אמת וחיכה עד שימות? רש"י אומר שם כמה הסברים. הסבר אחד היה שהוא פחד, אם הוא ייתן להם מוסר חזק, הם יכולים לעזוב אותו ולעבור לדוד, לאסף. יעזבו את כל התורה, את כל המצוות, את כל האמונה, והתחברו למעשה אסף. ילדים ל-13. אתה פוגע בהם, יכולים לבעוט בהכל. ככה רש"י מסביר בתחילת ספר דברים. רק לפני מותו, הוא מבוגר, הוא זקן, הם מבוגרים.
אז הוא נותן להם את התוכחה אחר כל כך הרבה שנים. ולכן כשהם, במקום להתנצל, אחרתם אותי ביושב הארץ, קמו עליי ויארגוני. אין מילים יותר בוטות מזה, רציניות יותר. זה לא מביא אותה למחשבה שנייה. הם מתענים בדעתם. אנחנו נחליט, אנחנו נעשה, אנחנו נפעל, ושכלנו הוא הקובע. כאן גבורת הנפש של יעקב, הוא יודע מתי לעצור. אין עם מי לדבר. כי זה הפך של כל השכל הישר, של הדעת, של התבונה, וודאי של התורה. אין כאן דעת תורה, אין כאן דעת אנוש, כלום. וזה גדולתה של התורה. היא לא מסתירה דברים. לא מעלימה לא את חטאי אברהם, ולא יצחק, ולא יעקב, ולא דוד, ולא שמעון, ולא לוי, ולא ראובן, אף אחד. את כולם תביא תחת הביקורת. את כולם תיקח תחת זכוכית מגדלת. וככה הייתה דרכם של ישראל כשהצליחו, וככה הייתה דרכם של אלה שלא הצליחו. אז אמרו חז"ל, סתירת זקנים בניין. בניין צעירים סתירה. לפעמים באים זקני הדור ואומרים, תשמע, צריכים להרוס את הבניין. סתירת זקנים, אל תדאג, יהיה כאן בניין 30 קומות. ולפעמים בניין צעירים סתירה. הצעירים צריכים לבנות ככה ולעשות ככה. מצד זה חורבן עצום. חורבן עצום. זאת הדוגמה כאן. אתם חושבים שאתם תבנו כאן את הכוח שלנו בישראל? בארץ ישראל שבאתם, שאנחנו לא שותקים, לא מוותרים, שומרים על הכבוד היהודי? לא, לא. אתם מאיימים על עצם הקיום שלנו. על עצם הקיום שלנו. כי כל דבר צריך לעבור את המסננת של גדולי התורה, גדולי הדור, או הרב שיש לבן אדם בכל מקום שהוא. עשה לך רב, שתלק מן הספק. אמרו חז"ל, הם משה ואהרון, שאהרון מתייעץ עם משה ומשה מתייעץ עם אהרון. שניהם היו גדולי הדור, אבל למרות זאת, אז כל אחד דבין שרץ עם השני. מי לנו גדול מהרב שך זיכרונו לברכה? רבם של כל הישיבות בעולם. היה הולך ולא פעם ולא פעמיים. סיפורים ועובדות, להתייעץ עם הרב אלישיב, זיכרונו לברכה. אם אלה שאלות הרות גורל פוליטיות שנוגעות לכל הנהגה במדינת ישראל, ואם אלה שאלות אישיות שלו, לעת זקנותו, זה כבר היה קרוב לגיל 100, והוא כבר לא אמר בישיבה שיעורים, היה לו כוח. התעוררת לו ספק אם מותר לו לגור בדירה של הישיבה. הוא נהנה מכספי ציבור, דירה שייכת לישיבה, בלי שהוא נותן לישיבה כלום. הוא נסע מיוחד לירושלים, לרב אלישיב, לשאול אותו. אולי הוא צריך לצאת מהדירה הזאת, שהייתה מול הישיבה, לזכור לעצמו דירה פרטית. והרב אלישיב אמר לו, דעת תורה, דעת הלכה, שיות שהתלמידים מפיקים תועלת, שהם רואים בן אדם זקן כמוהו, גדול בתורה כמוהו, בא לישיבה, יוצא מהישיבה, הם עצם ראייתו, עצם נוכחותו, תורמת לישיבה, אז מותר לו לגור בדירה של הישיבה. שאלה שכל אחד מאיתנו היה פוסק לעצמו לבד. הוא לא פוסק לבד. ואני לא מדבר על שאלות ציבוריות. ציבוריות. הוא משה ואהרון. לכן זאת עיקר הנקודה, טוען הרמב"ן. הם הערימו גם על האחים וגם על יעקב, שפתאום שומע תוצאות שבכלל לא דובר עליהן, בכלל לא נאמרו. נכון, כולם שמעו את העצה החכמה, תמולו את עצמכם, אבל הוא חושב, אז הם יחדרו בשקט לתוך הארמון, יהרגו את שכם,
טיפול נקודתי, יביאו דינה. אבל לעשות דבר כזה, להרוג עיר שלמה שלא עשו להם שום רע? ב' הלא כולנו יודעים שגם כשבאדם מה לעשות טיפול הכי טובה בעולם, אבל הוא סובייקטיבי. הלא אמרו חז"ל, אדם רואה הכל חוץ מנגיע עצמו. אין דן יחידי אלא אחד. אתה לא יכול להיות גם הוגי הרעיון וגם המבצע וגם המבקר וגם השופט, ואין הכל, אין דבר כזה בעולם. אין דן אלא אחד. הם היו בעלי הרעיון, הם היו המבצעים, סליחה, איך זה יכול להיות? אתה חייב להעביר את דעותיך תחת ביקורת הזולת. זה הפירוש שעושה לך רב. תעביר ביקורת. גם מעשה מאוד דתי. כבר ידועה אמרתו של רבי ישראל סלנטר, שגם דתיות, ביידיש שאומרים פרומקייט, דתיות, פירושו מעשה שנובע מתוך רגש רליגיונזי, דתי, עמוק, חרדי, צדקני, יש בו נגיעות. גם פרומקייט זה נגיע. גם להיות יותר דתי זה גם נגיע. זאת אומרת, זה גם יכול להיות לא נכון, לא אמיתי, לא דעת תורה. כמו אותו פתגם מפורסם בעולם, הדרך לגיהינום, רצופה כוונות טובות. זאת אומרת, זה שיש לך כוונות טובות, עוד לא הפך את זה למעשה אמיתי, שגם אלוקים מסכים איתו. ממש לא. ברור לכולנו ששמעון ולוי פעלו מתוך כוונות טובות, אבל לא, לא, אומר הרמב"ן. התחבא כאן נקמה. רגש של נקמה הוא אנטי דת, אנטי יהדות. התורה אומרת לא תיקום. לא תיקום. בשום מקרה, בשום צורה. הרבי מקלויזנבורג, זיכרונו לברכה, אמר לו פעם, שלאחר כל העינויים שהוא סבל בעצמו וראה איך סבלו מיליונים באושוויץ, אשתו ותשעה ילדים הלכו, והוא בעצמו ניצל בניסי ניסים, כמו שקראתם ודאי בספר לפיד האש, שהוא הבטוח שלאחר המלחמה יהודים יתחילו להרוג גרמנים, נקמה, להרוג נאצים, נקמה. הוא לא ראה את זה, לא עשו את זה. כי יהודים לא נוקמים. יהודים זה לא כמו עם אחר, לא נוקמים. תלכו לשמוע מה קורה בכל העמים מסביב. לבנון, סוריה, עיראק, זה נוקם בזה, זה נוקם בזה, זה הורג את זה. אצל ערבי אין מצב כזה. מישהו שהרג מישהו צריכים לנקום בו מיד, גאולת דם. בין ברמה פרטנית יחידנית, בין ברמה קבוצתית. סונים, שיעים, קבוצות אלה, שבט זה, שבט זה. אין דבר כזה שיעברו בלי נקמה. זה חייב, אפילו יהרגו אותך. בכל נקמה נפגעים שני הצדדים, אבל חייבים לנקום. זה אצל הגוי. יהודי זה לא. כאן אומר הרמב"ן, הם בפנים רצו לנקום. יש הבדל בין להעניש לבין לנקום. להעניש, אומר הרמב"ן, זה את שכם. הוא עשה את המעשה, במקרה הטוב או הגרוע הוא יישא בתוצאות. למה הגרוע? כי זה לא תפקידנו להעניש אותו. מה היה היה? אנחנו לא באנו להיות בית משפט של ארץ כנען. אבל בואו נגיד, רציתם לעשות האנשה. זה, למה כל העיר? לזה קוראים נקמה. זה יעקב לא נותן. כי זה אסור. לכן הם מעלימים את זה. וככה יש הרבה אנשים. הם רוצים לעשות מעשה, ועוטפים אותו באצטלה דתית, באצטלה צדקנית, אבל זה אסור. זה אסור לעשות את זה. וכמובן הם לא שואלים. ככה היו כל מארגני ההפגנות למיניהם. כל גדולי הדור תמיד היו נגד כל ההפגנות, שתדעו לכם. הפגנות שבת, הפגנות... פעם אחת גדולי הדור הסכימו להפגנה. זה היה פעם על גיוס בנות, בשנות ה-50, ופעם אחת לפני, כמה זה היה, 10-15 שנה, הפגנה שקטה שאספו איזה 500 אלף איש בכניסה לעיר, נגד השתלטנות, הדיקטטורה של בית המשפט העליון בעקירת יסודות הדת. הפגנה שקטה, בלי נאומים, תספו והתפזרו. זה קיבל את הסכמתו
ותמיכתו של הרב אלישיב זיכרונו לברכה, שגם בא להשתתף למרות זקנתו, ובאותו זמן בהשתתפות כל גדולי הדור היו. אבל כל אותם הפגנות אלימות של ההווה, של העבר, הם לא היו בהסכמה גדולי הדור. וכל מיני שמעון ולוי כאלה, שהם מחליטים לפעול פעולות מסוימות מתוך מניעים דתיים וכיוצא בדבר. הוא כבר היה מעשה מתחילת שנות ה-50, שקמה קבוצה מצומצמת של בחורי ישיבה, לימים כינו אותם המחתרת החרדית, והם הלכו, שמו לב מכוניות שנסעו בשבת כאן בירושלים, ואחר כך חתכו להם את הצמיגים. והמשטרה פתחה בחקירות, וכמובן תפסה כמה חבר'ה. ואז פעם אחת ויחידה בחיים שלו, חזון איש נתן הוראה שיפרסמו מודעות גדולות. יש לי את הצילום של המודעות. הוא כתב, האלימות נטע זר היא ביהדות. אותם אנשים שחתכו את הצמיגים, הוא קרא להם בתואר הכי גרוע שיכול להיות, רודפים. אתם יודעים מה זה רודף? רודף זה מה שמותר להרוג אותו. כי ברגע שאתם מתחילים עכשיו להתגרות עם החילונים, תחתוך להם צמיגים, מאחר הם יחתכו לנו את הראש. יש פתגם שאומר, מלחמה, אתה יודע איך אתה מתחיל אותה, אתה לא יודע איך אתה גומר אותה. לכן הוא סימן אותם כרודפים של כל הציבור, לא כקדושים, לא כגיבורים, לא כצדיקים, מה פתאום? את מי שאלתם? איזה דעת תורה היה לכם? פעם יחידה מודעות גדולות. הידיים, הוא כותב, ידי עשיו. זרוע רשעים דיקדיה, כך כותב שם החזון איש באותה מודעה שתחת אישורו ותחת השראתו התפרסמה. שוב, ללא שאלה. היו להם כוונות טובות, מצוינות, אבל למפך התורה ומסכנות את כל הציבור החרדי, בדיוק כמו שאומר יעקב. ההתנהגות שלכם היא נגד התורה ומסכנת את כולנו. לא רק אתם תשאו בתוצאות. שעשו מלחמה לא הרגו את שמעון ולוי, הרגו גם את יעקב ואת ראובן. והכל מאיפה הוא מתחיל? שלא שואלים דעת תורה. לא שואלים דעת תורה. א' ב' אומר פרקי אבות עשה לך רב. וכל הנועץ בזקנים, אמרו חז"ל, מובטח לו שלא טועה. מפני שהם רואים את הכל בפרספקטיבה אחרת. לא בפרספקטיבה של כמה צעירים מתלהמים, אלא בפרספקטיבה של דעת השם, של דעת תורה, שכל המציאות שלהם זה צדקות. זה צדקות. ולכן בכל מעשה שבן אדם עושה, הוא צריך לפני זה לשאול את הרב. ויש מעשים שהרב יגיד לא, אתה צריך לשאול רב יותר גדול. ויש מעשים שהרב יגיד לא, אתה צריך לשאול גדול הדור. משל, למה הדבר דומה? אדם כואב לו משהו, הוא הולך לרופא. 95-97% הרופא נותן לו איזו תרופה. יש מצבים שאומר לו לא, תלך למומחה. יש מצבים, אומר לו, אתה צריך דבר זה, את גדולי הרפואה בארץ, אולי בעולם, ואנשים נוסעים לחוץ לארץ וכדומה. כלומר, כל בעיה יש לה דרגים של החלטה, של אחריות, של סמכות. בכל העולם זה ככה, שלא תהיה טעות. שלא תהיה טעות. לכן יש מושג שנקרא חריגה מסמכות. כשבן אדם נותן הוראות או הנחיות או פקודות שהן לא בתחום סמכותו, הן בתחום סמכות דרג גבוה ממנו. זה לא משנה איפה זה, בין אם זה בצבא, בין אם זה כלכלה, או מערכת שלטון, או בית ספר, בכל מערכת שהיא. אם כן, יעקב תוקף, כמו שהעריך כאן הרמב"ן, את המעשה לגופו ואת ההתנהלות, הדברים. זה שומר המדרש.
הם בני יעקב, אבל הם פעלו כמו שמעון ולוי שלא קשורים בכלל לכאן. אין להם את מי לשאול, אין להם צורך לשאול, אין להם צורך להתחשב בתוצאות העקיפות שיהיו. יעקב לא ישכח את זה. את השם שמעון הוא לא יכל להוציא מהפה. יעקב לא ישכח את זה. שם עליהם כללה לדורות. שם עליהם כללות. אף חלקם ביעקב ואף יצאם בישראל. לדורות. ואם תראו אחר כך, זה כבר נושא של עצמו, אני רק מרמז לכם. הסקת מסקנות. אנחנו רואים פתאום התפצלות. לוי יפנים את זה. שבט לוי יפנים את זה. ומעכשיו שינה את כל דפוסי התנהגותו. מאדם שפועל בצורה אימפולסיבית, אדם שלא מקבל עול, לא משטר, לא כלום, הוא הפך להיות לשבט הצייטן ביותר. כשמשה אמר מילה השם אליי, רק שבט לוי באו. כשהיה עגל, רק שבט לוי לא עשו את זה. הם הפנימו את זה. מעכשיו הכל מה שגדול לדור אומר אנחנו עושים. את אביו לא ידע, את אמו לא הכיר, שום חשבונות אישיים, אינטרסנטיים, אגואיסטיים, בכלל לא משחקים. שמעון להפך. אתם זוכרים מה היה בבעל פאור? מי זה השבט שם? שבט שמעון והנשיא שלהם בראשם. וכמובן שאחר כך הרגו בהם הרבה. שבט לוי, שבט שמעון סבל מאוד קשה מזה. מאוד קשה. המשיכו הלאה. הם לא באו לשאול את משה, התמרדו נגד משה. כשמשה בא, אמרו לו, סליחה אדוני, ואשתך מי? אשתך יהודיה? והתתרו מי יתיר לך? אותה עזות מצח. משה לא ידע מה לעשות, והם הבוכים פתח אהל מועד, אתם זוכרים? משה ואהרון בוכים. שבט שמעון גיבה את המנהיג שלהם, המנהיג שלהם גיבה אותם, שמו מסביב 24,000 שומרים עליו. רק פנחס חילץ בזמן האחרון, ברגע האחרון, את עם ישראל ממגפה טוטלית, החל הנגב. וכך שהוא פעל, אבל תחת שאלה ממשה. למרות שהוא זכר את ההלכה שמשה אמר לו, שמשה לימד את כל עם ישראל, אבו אלה הרבית קנאים פוגעים בו, הוא אמר, רגע, אני חייב לשאול עוד פעם, עכשיו את משה, לפני ביצוע, קבלת רשות. הוא בא למשה, אמר לו, לימדתנו, אמר לו משה, נכון, אמת, שכחתי את זה, עכשיו הזכרת לי, לך תעשה את זה. רק לאחר שפנחס קיבל את ההנחיה ואת ההוראה, את היתר מהדרג הכי גבוה, המשפטי, זה משה. ראש הסנהדרין, משה, ששקול כל כלל ישראל. אז הוא הלך. זו ההדגשה. הוא לא פעל מתוך דחף. השבטים האשימו אותו, נכון. שהיו השבטים מגנים אותו, אתם זוכרים? בן פוטיאל שפיתם הבנה, ולקדוש ברוך הוא יגיד לא, בן אהרון הכהן. ולפני שהוא עשה מעשה, שהיה צריך להציל את כל כלל ישראל, לא חשוב. גם את המעשה החשוב ביותר, הוא סיכן את עצמו. הרבה נעשים נעשו לו, כמו שכתוב בסנהדרין, שניצל. הוא לא יעשה בלי היתר מפורש, היא פוסק ההלכה. פוסק ההלכה. זהו איפה המסר שעלינו להפנים. מתוך הנלמד כאן, התורה לא סתם מספרת סיפורים ועוד בעריכות. היא לא ספר היסטוריה. התורה באה לספר לנו את מה שעלינו לעשות כשכולנו עומדים ונעמוד, כי זה טבעו של האדם, בפני שאלות קשות, בפני הכרעות קשות, בפני דחפים קשים. והכי גרוע, דחפים דתיים, דתיים, צדקניים, סטופ. היצרה יודע להתחפש גם לצדיק, יש לו הרבה כובעים, הרבה כובעים, הרבה כובעים. אם זה אכן מעשה
שרצון השם או לא, עשה לך רב. מי שעושה את זה, יש לו סייעתא דשמיא שלא ייכשל. ועל זה אומר הפסוק, כי ישרים דרכי השם וצדיקים יכלו בם ופושעים ייכשלו בם. אמרו חז"ל, באותה דרך הולך הצדיק והרשע. שניהם רוצים לעשות מצווה, אבל הצדיק יצליח והרשע ייפול. בתוך המצוות, ופושעים ייכשלו בם. אומרים חז"ל, משל לשניים שאכלו קורבן פסח. בתוך המצווה. כי אתה עושה את המצווה כי בא לך, כי אתה לחוץ, כי אתה חושב, כי זה מוכרח להיות אתה. לכן אתם תראו, כל יום, שלא תהיה טעות, אני לא מדבר איתכם על העבר, על ההווה. תראו אנשים שעושים גרפיטי על קירות, ולא חשוב מה הם כותבים, כולכם יודעים, אני לא צריך להגיד לכם. שזה כביכול מצווה, אבל זה מזיק. זה מזיק, מי ירשה לך לכתוב על קירות של, של אנשים אחרים או להדביק מודעות, זה מזיק. זה גזל. אז זה מצווה? אז אנשים חושבים שהם עושים הפגנות קדושות ונשכבים על כבישים ושורפים פחים ועוצרים תחבורה והולכים מכות למשטרה והם חושבים שעכשיו מקומם מובטח בגן עדן. אבל זה לא נכון, זה בגיהינום יהיה. כי הם עוברים, חוץ מחילול השם, נוריד את זה. עוברים עבירות בפועל, בכל דבר. מי ירשה לך לשרוף את הפח שלי? הפח הזה הוא כסף שלי, של כל תושבי העיר. מישהו נתן לך רשות לשרוף אותו? אתה רוצה, תשרוף את החולצה שלך. מישהו ירשה לך לעצור את התנועה? אני בא, אני רוצה לסור. לא חשוב בשמה אתה מפגין בשביל איזה ערך. זה לא חשבוני. מי ירשה לך? כל מעשה של עצמו הוא גזל, הוא מזיק. חוץ מהעטיפה הכללית שנקראת חילול השם, זה הדברה הכי חמורה בתורה. והם עוד חושבים שזה מצווה. והעיתונאים והתקשורת, תגיד, אתה רואה, הנה הדתיים האלה, הנה חרדים, הנה בחורי ישיבות, תראה מה הם עושים. כן? מאיפה זה בא? מה הדעת של עצמם? שהם לא רוצים לשמוע לגדולי הדור, לזקני הדור, לכלום. כלום. תמיד זה היה קרה, שלא תהיה טעות. זה היה בהפגנות של השבת, זה היה בהפגנות של הגיוס, וכל מיני, תמיד מוצאים איזה עילה. אבל זה לא קיבלו עצה מהזקן. לא קיבלו עצה מזקני הדור. הרב שך, זכרונו לברכה, לא נתן לנו עשרות שנים שהיינו בישיבה. מעולם להשתתף בשום הפגנה. שום הפגנה. אז לכן בכל מקרה, בכל דבר, אנחנו צריכים לקבל את ההכרעה ואת השאלה של עשה לך רב, של מי שיודע לפסוק הלכה בצורה אמיתית לגופו של עניין. יהדות, חשבתי שזה משהו שמקביל. הטעויות. השאלה היחידית שידעתי, זה שיהודים שומרים שבת ולא אוכלים חזיר. הסטיגמות. ראיתי את הדת בתור דבר שעושה מלחמות. אחד ילך ליהדות, אחד ילך לעשות מדיטציות. האמונות התפלות. הייתי מאוד ציני לכל דבר שלא יכולתי להבין ולהסביר. היום זה כל הסיפור של היהדות, זה אגדות כאלה, סיפורי פיות. הבלבול. שם ותן לחיות. ככה לימדו אותי בקיבוץ, זה מה שאני הכרתי. מיליוני יהודים בכל העולם חיים את חייהם מבלי לדעת מי הם באמת. מאות אלפי ישראלים כלל לא יודעים שיש בורא לעולם. רצים בלי לשאול מאין באו ולאן הם הולכים. ואז הם עוצרים. מרכז אשרי האיש, המרכז להסברת היהדות, נותן להם אוויר לנשימה. כבר יותר מ-15 שנים שהמרכז פועל להסביר, להפיץ ולהאיר את ערכי היהדות בדרכם של גדולי ישראל, בכדי לסייע ליהודים בכל העולם להתחבר מחדש למסורת המקודשת של העם היהודי. בראש המרכז עומד הרב יוסף צבי בן פורת, מגדולי המרצים בעולם בנושא יהדות וממייסדי תנועת התשובה בישראל. מרכז אשרי האיש כבר פועל קרוב ל-20 שנה כדי להפיץ תורה, יהדות, ערכים, מוסר. כתוב בזוהר הקדוש שהמצווה הכי גדולה זה לקרב יהודי לתורה. וזו גם הצדקה הגדולה ביותר
כמו להחזיר את הבן של המלך שהיה אי שם אבות. עשרות נשמות שמתעוררות למציאות חדשה ומתחילות את הדרך הביתה. כשהגעתי לתורה זה היה תחושה מאוד חזקה וברורה שהגעתי הביתה, שמצאתי סוף סוף מקור שמדבר בשפה שלי, מחובר לארץ שלי, לשורשים. כן, שלווה, שלווה פנימית. כן. כשאתה מאמין, יש לך פתאום כאילו, זה כאילו מצאת איזה אבא, לפני כן היית יתום, עכשיו פתאום יש לך אבא. אז אתה כזה פתאום רגוע. שגיליתי סוף סוף מה שחיפשתי. חיפשתי איפה האמת. חשבתי שהאמת נמצאת בכל מיני מקומות. תמיד אתה יכול לשתף, תמיד אתה יכול לשתף. ואתה יודע שהוא מקשיב, אתה יודע שהוא מקשיב, אתה לא יודע איך לומר, אפילו מרגיש אותו. זה בן אדם שחי בלי תכלית, בלי כיוון בכלל, ופתאום יש לך בורא לעולם, יש לך אבא, יש לך אבא שדואג לך, יש לך מי שאתה יכול לפנות. תקופה מסוימת שהוא חוזר בתשובה שהוא באורות. הכל יפה ונפלא ווואו ומדהים, ופתאום אתה רואה הכל בצורה מדהימה, והכל זה הבורא. מאוד מרגש אותי הדברים הקטנים, העין טובה, לדון לכף זכות, מעשה של חסד, לשמח את האישה, לכבד את ההורים, כל מצווה כזאת שאני זוכה לעשות גורמת לי נחת ושמחה. ולכן בעזרתכם, צופים יקרים, אנחנו נוכל להזמין הרבה צעירים ישראלים שטרם ראו וחוו יהדות מהי, תורה מהי. בזכותכם יזכו אנשים נוספים להתעורר, להתקרב, לגעת באמת, לחזור לשורשים. אתם יכולים לסייע לנו להמשיך להפיץ את האור. אשרי האיש, מסבירים, מפיצים, מקרבים.